ברוכים הבאים לגארבג' טיים. בואו ניגש ישר לעניין. חלוצה של מכבי תל אביב, וידר קיארטנסון, מטמטם את הגנות הליגה. ואם לא די בכך שהם צריכים לספוג ממנו שערים, הוא גם זורע מלח על הפצעים עם החגיגה המלוכה שלו. שובל גוזלן גם חולם יום אחד להוביל את טבלת מלכי הכיבושים של הליגה. את היכולת של קיארטנסון עוד אין לו, אבל בכל הנוגע לבזיקת מלח, הוא עולה על האיסלנדי. אבל אני לא יודע אם הוא עושה את זה יותר טוב מרייקוביץ'. אין מה לעשות, האירופאים יותר טובים מאיתנו, ושלא תחשבו שזה רק חל על הכדורגלנים, גם האוהדים יותר טובים. אפילו כשאוהד פורץ למגרש במשחק גביע של ארסנל, הוא עושה זאת בצורה מנומסת. צריך מפתחים, צריך שריקות בוז, האוהד יסיים את סיבוב הדווין שלו ויחזור לבד ליציאה. אתם מבינים? בכדי להשתוות לאירופאים צריך לעבוד כבר מגיל צעיר. יש מעט בארץ שעובדים קשה בגיל הרך, אחד מהם הוא מתן בן השלוש ששובר את הרשת עם אתגרים מתוקים במיוחד. שומע מתן, תגדל קצת, תתפתח ותוכל גם להביך את המבוגרים עם היכולות שלך, כמו הזעתות שגנב את ההצגה ברחוב. אפשר גם יותר מזה, כמו להתחרות מול טוני קרוס בשידור חי בגרמניה באתגר ההקפצות במדרגות. מצד שני, לחבר של קרוס מריאל מדריד חייבים לפרגן, אבל אני מתכוון כמובן לרונלדו והשחלה המופלאה שלו במשחק מול אספניול. נאצ'ו עם הכדור הזה קדימה, ריאל בעשרה שחקנים ממשיכה לשחק כרגיל. קריסטיאנו רונלדו עם הכדור מול דוד לופס, סופר אותו נהדר, עדיין רונלדו מוצא את המסירה, אבל הכדור לא מגיע לאיסקו. וואו, איזו פעולה הוא עושה. דוד לופס בהלם, זה שהכדור עבר לו בין הרגליים. איזו פעולה אדירה. אחרי המשחק נתנו לרונלדו לצפות שוב בהשחלה, וזאת הייתה התגובה שלו. אבל עם כל הכבוד להשחלה באמת מרשימה, אנחנו יותר התלהבנו מההקפצה הזאת שהגיעה מברזיל. יש תרגילים ששמורים רק לברזילאים. ככה זה ברזילאים, חיים את הסמבה וכדורגל, אז כל פעולה שלהם נראית כמו ריקוד, וזה מתקבל באהבה. כדורסל, אמריקאי שרוקד עם הכדור, זה בדרך כלל נגמר עם עבירה טכנית. זה לא זורמים שם. טוב, לסיום, אנחנו קצת יותר נזרום עם מישהו שרוקד בצורה גאונית, ואנחנו מעריכים אותו על זה. עד כאן, גארבג' טיים.